בעשרה בינואר הורבבו הקלפים מחדש בקריית שלום. פתאום נפלתי לכאן, צנחתי לכאן והגעתי לכאן כמאמן. לא יודע איך להגדיר את זה, משהו משמיים. גולדה רחלית ששמונה לב צהוב זה לא מספר חזק, ושלף מהחפיסה את האס החדש ישן. מוטי איווניר. This is a man who has tremendous drive and determination to be a great coach. הקנדי קיווה אומנם להפוך את האס לג'וקר, אבל מוטי הפנים במהרה שהיד שיש במשחק הפוקר הזה לא מספיק חזקה. טראובל! איזו טעות! הצרות הגיעו בצרורות. הדחה מסורתית בשלב מוקדם של הגביע גררה רצף מביך של שלושה הפסדי ליגה ללא שער. נדמה שכל הקלפים נטרפו. אף פעם אי אפשר לחשוב שהכל בסדר והכל מושלם. אני אדם חזק, חזק מאוד. אני לא נשבר כל כך מהר. חזק או לא? גם איווניר ידע שבכדי לממש את ההבטחה שקיבל לכדי חוזה כתוב לעונה הבאה, הוא חייב לשלוף את הקלף האחרון שיכול להציל את המשרה שלו. ניצחון בדרבי. שוב תנה אותי! חושב שזה מסמל איזשהו עתיד ורוד למועדון שלנו. לבסוף איווניר קיבל בכל זאת אדונה. אבל המצב הנוכחי מתחיל להוציא לגולדר את המיץ' ואפילו יש שמועות שנימני חוזר להתערבב בחפיסה. I worked with אבי נימני. I liked אבי נימני. I like אבי נימני. נדמה שבמציאות הקיימת איווניר לא יוכל לשרוד לאורך זמן על תקן אס או ג'וקר בלבד. לשם כך הוא יצטרך להפוך מאות קלף בחפיסה לקוסם זריז ידיים.